היי חברים, ברוכים הבאים לראות של הדרך המטורף בישראל. אז היום אני הכנתי מין כזה ורד, ובואו איתי לצבוע. לפני שצובעים, אני צובעת, אני לוקחת, אני נשארתי בבית כי אני מה זה לא מרגישה טוב. תנו לייק על הסרטון ועוקב, בבקשה. הנה, זה המחק פחם. אני עושה ככה, מגלגלת אותו ומתחילה לטשטש. אל תדאגו, זה לא מוחק. כל העבודה של המחק פחם הוא לא מוחק, הוא מטשטש. ויש לי כאן עפרונות מיוחדים, יש לי עוד עיפרון, רגע איפה הוא? הנה הוא, בבקשה. אני מתחילה ממש, הנה, אתם לא רואים כי זה במצלמה, אבל זה מטושטש טוב. אחרי זה אני שמה את המחק פחם כאן, סוגרת. רגע, אני הולכת להביא את הצבע מים. טוב, הבאתי מכחולים. רגע, אני אתחיל קודם כל מהאדום. אז לכן, כאילו, אני אתחיל מהירוק, יודעים מה? מהירוק. אני אקח ירוק. רגע, בקושי רואים את זה. Let me, somebody die. אחותי רואה יוטיוב. יואו, תראו איזה גוון. אני ממש מתחילה ככה לצבוע. משעמם לי, אז אמרתי מה אני אעשה. רגע, יעלה לכם בחלק 2 כי נגמר הזמן.